חזק וברוך, שפתיים ישק, דברים נפלאים, דברים מתוקים מדבש ונופת צופים. טוב. תודה רבה. נדבר היום בעזרת השם מעניין של ההפטרה של השבוע ועניין תקופת הזמן שבו בעוונותינו הרבים נקלענו אליו. והדברים תואמים הן מבחינת הפרשה הן מבחינת ההפטרה. אנחנו קוראים השבוע בהפטרה של בהר בחוקותיי בספר ירמיהו, פרק ט"ז, פסוק י"ט והלאה. ופה כל ספר ירמיהו בכללותו, כמעט רובו ככולו של הספר, מדבר דברי תוכחה לעם ישראל. עד שהזוהר הקדוש כותב בפרשת תצווה ברורה מה ההבדל בין הנביא ישעיהו לבין ירמיהו. שישעיהו, השם שלו מורה לעניין של ישועה ונחמה, שכל הנבואות אנחנו רואים בשיבה דנחמתה, ובכללותו של ספר ישעיה כולו מדבר על העניין של הנחמות של העם ישראל. אז הר הקדוש כותב בפרשת כי תישא בקוף פהט עמוד ב' שבשעה שעם ישראל נמצא בגלות ויש לו מכות, צרות, כללות, רדיפות וכדומה, מפולת, אסונות, אומר הזוהר הקדוש, מה התפקיד שלנו באותה השעה? אומר הנביא, באותה השעה נבוא כולנו לבתי כנסת ולבתי מדרש ונפתח בספרי הנביאים, נראה איך הנביאים באים לנחם את העם ישראל. לא רק אנחנו באים לדבר דברי תוכחה ולהוכיח מה אנחנו צריכים לתקן, שבוודאי שזה אנחנו צריכים לעשות, אלא הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נסתכל על הנחמה ולראות מה עלינו להתנחם ולהתאושש מתוך ההריסה הגדולה הזאת. אומר הנביא כאן בספר ירמיהו, ולכן ירמיהו מלשון הרמה, שהוא רם הנזר והוא שר העטרה, אדוני עוזי ומעוזי ומוסי ביום צרה. אליך הגויים יבואו מאפסי הארץ ואומרו, אך שקר נחלו אבותינו הבל והם במועיל. היעשה לו אדם אלוהים והם הלא אלוהים. לכן הנני מודיעם בפעם הזאת, הודיעם את ידי ואת גבורתי וידעו כי שמי אדוני. אז בהתחלה הפשט של הכתובים בא הנביא ירמיהו ואומר לקדוש ברוך הוא, בא בטענה כביכול, אומר, ריבונו של עולם, איך יכול להיות שהלכנו לחצוב בורות, בורות נשברים? הקדוש ברוך הוא מחיה אותנו, מנשים אותנו, נותן לנו, מפרנס אותנו, נותן לנו שכל, נותן לנו חיים, בורא עולם מנהיג אותנו בחסד וברחמים. איך אנחנו סך הכל ככבשה אחת בין 70 זאבים, אם יבוא אומות העולם ורק ירקו עלינו על ארץ ישראל ברגע אחד ואנחנו בעוונותינו הרבים לא היינו כאן. אומר הנביא, אומר לקדוש ברוך הוא, השם, הוא בא בטענה, אומר לבורא עולם, אבא, השם, עוזי ומעוזי ומנוסי ביום צרה. הוויה, לא אמר לו אלוקים, כי הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו בחסד וברחמים. הוויה השם, עוזי ומעוזי, אתה הכוח שלי, אתה המשענת שלי, ומנוסי ביום צרה. מתי זוכים את אבא? מתי זוכים את הקדוש ברוך הוא, את ריבונו של עולם? כשאדם צר לו, כשקשה לו, בצר לך ומצרוך. אומר הנביא, אליך גויים יבואו מאפסי הארץ, ואומרו, אך שקר נחלו אבותינו הבל ואין במועיל. תראו איזה תוכחה אומר כאן הנביא. אומר הנביא ירמיהו, ריבונו של עולם, אתה החוזק שלי, אתה המשענת שלי. ביום צרה, כשחס ושלום יש לאדם צרה, הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר, אתה תושיע אותי, אני מאמין בך, יש אלוקים. ברור עולם, אתה נמצא, אתה חי וקיים. מה אני רוצה? רוצה להימלט אליך. ביום צרה, אתה המנוס שלי. אליך הגויים יבואו מאפסי ארץ, פירושום של דברים. בימות המשיח, כך רש"י מפרש, כך כותב הרד"ק, בימות המשיח יבואו כל אומות העולם, ובראשם, כל המלכים וכל ראשי הממשלות, כולם יבואו בקבינה, יביאו מתנות למלך המשיח, ויגידו לו, אתה המשיח, אתה משיח השם. ואז יגידו כולם לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו מאמינים בך. איך יכול להיות שעבדנו עבודה זרה במשך כל כך אלפי שנים? כל אחד בסוג העבודה זרה שלו. יש אלפים, אם לא עשרות אלפי סוגי עבודה זרה היום. שלא נדבר מה שהיה בזמן האבות הקדושים, מה שכותב הרמב״ם, בהלכות עבודה זרה בפרק א', כמה סוגי עבודה זרה היו. אברהם אבינו כתב לך עשרות חיבורים, אין לנו אותם היום, אבל עשרות אם לא מאות חיבורים שכתב להפיץ את אור האמונה בעולם, לבטל את העבודה זרה. אומר הנביא, ריבונו של עולם, הרי לעמות המשיח לעתיד לבוא, יבואו כולם ויתנו מתנות למלך המשיח. בסוד הכתוב, יובילו שי, יובילו שי למורה, יביאו לו שי, יביאו לו מתנה, לכן הוא נקרא שילו, עד כי יבוא שילו מלשון שי לו, כך אומרים רבותינו. אומר הפסוק,
לכן אומר הקדוש ברוך הוא על בימות המשיח, כל אומות העולם יבינו שכל סוגי עבודה זרה שהם עבדו זה היה סתם בבלת, סתם הבל וריק, שהם משתחווים להבל וריק ומתפללים אל אל, לא יושיע. ואנחנו משתבח שמו משתחווים למלך מלכם לכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד ארץ. כמה מרתית המילים האלה של אמירת עלינו לשבח שתיקן אותה יהושע בן נון. אומר, אז עכשיו, אומר הנביא, לעתיד לבוא, כל אומות העולם מבינים שהם חיו בשקר. אומר, אם כך, הם חיו בשקר על זה שהם עבדו עבודה זרה. ואנחנו בעוונותינו הרבים, אפילו אחר שאותם אומות העולם באים ואומרים, אך שקר נחלו אבותינו הבל ואין בה מועיל, זה גם שקר, זה גם הבל, לא מועיל שום דבר. היעשה לו אדם אלוהים והם הלא אלוהים? הרי סופו של דבר שאומות העולם עתידים לחזור בתשובה. אם אומות העולם עתידים לחזור בתשובה והקדוש ברוך הוא יקבל אותם, אז אם כך, היעשה לו אדם אלוהים, הייתכן שאדם בר אנוש, בן ישראל, בן לאברהם, יצחק ויעקב, הולך אחרי ההבל ויהבלו? והם הלא אלוהים? הרי כשאתה קורא לאלוהים שלך, לקדוש ברוך הוא ישתבח שמעונה לך בכל מצב. ככה ירושלמי מספר במסכת ברכות פרק ת' הלכה א', בדף סמך ג', עמוד ב' למעלה, בדפוסים החדשים בדף פי ז'. מדרש כותב שם בירושלמי סיפור נורא, בזמן בימי רבי תנחומה היה מעשה שהיו באים בספינה אחת, והיו שם מכל מיני סוגים מאומות העולם, היו שם רומאים, היו שם יוונים, היו שם צרפתים, מי לא היה שם? מכל אומות העולם, הזדמנו למקום אחד. והנה הספינה חישבה להישבר, באה שם גל, גלים ענקיים, עשרות מטרים, באים להפיל את הספינה. ישר כל אחד נטל את אלוהיו בידו, וחלק שלא היה להם האלוהים שלהם איתם בידם הפסילים, היה להם אלוקים איפה? במקומותיהם. הללו היו בבבל, הללו היו ברומא, כל אחד ואיפה שהיה. אומר המדרש, אומר הירושלמי, כל אחד נטל את האלוהים שלו והתחיל לצעוק אליו. אמר לו, אלוקים, אלוקים, תעזור לי, תושיע אותי. ואין שום דבר, שום אלוקה, לא ענה לו, אלה פסילים. איך ידברו, איך יבינו, איך יעזרו? אלה פסילי אלוהיהם, צרפון באש. אומר הנביא, אומר הירושלמי, היה שם תינוק אחד, זה הלשון בירושלמי. תינוק אחד, ילד קטן, צעיר, יהודי, משלנו. אמרו לו, תשמע, שמענו על האלוקים שלכם, שבכל מקום שאתם קוראים אליו, הוא עונה לכם, אנא, תפנה אליו. מיד, אומר המדרש, אומר הירושלמי שם בברכות, דף סמך ג', מיד עמד אותו תינוק ובכה לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, אנא ממך, כולם שמו פניי אליך, תושיע אותנו, שהספינה תירגע. מיד הספינה נרגעה. לא עבר כמה זמן, הגיעו שם לאיפה, מקום הסיפור, חנו, עגנו אותה, הרי כל כך קשה, נסיעה כל כך מפרכת, רב החובל ניסה לפרוס את המפרסות ולא הצליח להשקיט, עד שבא הנס שהתינוק הזה היהודי עמד והתפלל, מיד, אנחנו אמרו, נלך נקנות כמה דברים, זה הולך קונה לו איזה מתנה, הוא הולך קונה לו איזה אבטיח, הוא קונה לו איזה מילון, הוא קונה לו איזה אננס, כל אחד הולך קונה לו, אלו קונים פירות, אלו קונים מתנות, להביא לאישה, להביא לילדים. אמרו לו, תגיד, אתה לא הולך לקנות? אמרו, מה אני הולך לקנות? אני אורח עלוב פה בספינה. באו אליו, אמרו לו, אתה קורא לעצמך אכסניה עלובה, אורח עלוב? אנחנו העלובים, ואתה פה המיוחד שבכולם. למה? שהללו בבלים, היה להם האלוקה שלהם בבבל, קראו אליו ולא ענה. הללו הרומאים, קראו לאלוקה שלהם ברומא ולא ענה. ואנחנו בפסילים שלנו פה, כל אחד בפסיל שלו, ולא ענה לנו. ואתה השתבח שמו, קראת לקדוש ברוך הוא, וענה לך. אז אתה אומר שאתה אורח עלוב? אמרו לו, וזה הלשון, את אכסניה עלובה, אינו אכסניה עלובה, אנחנו נמצאנו עלובים, אבל אתה, כל אהן דעת אזיל אלך עמך. ואמר הפסוק, השם אלוהינו, בכל קוראנו אליו. כשאתה קורא לקדוש ברוך הוא, בכל מקום שאתה קורא לו, הקדוש ברוך הוא עונה לך. אם אנחנו נתבונן מה שמפרסמים לנו בימים האחרונים, פה בשכונה, איך אותם שני נערים שהלכו, זה בגיל 18 וזה בגיל 12, כאן, רחוב רייכמן, אומר לך, עד ראייה יוצא מהריסות אחרי 9 שעות שהיה בתוך השקית של זקה. נגמר, היו בטוחים שכבר הוא הלך לעולם שכולו טוב. אתמול הוא מתראיין פה במשפחה בבית ישראל, כאן ברחוב רייכמן, עומד מול המצלמות ואומר, אני אספר לכם מה היה. והוא מספר, הוא אומר שלקחו אותו, והוא אומר לו, הוא הבחור הזה, קוראים לו יוסף דוד אל חדד, זכר צדיק לברכה, בגיל 18,
אחיין שלי למד איתו בישיבה, בביתר. כתוב לו שם על הגמרא שהם למדו בישיבה, כתוב לו בגמרא, מהימים האחרונים, ריבונו של עולם כל יכול, אנא ממך, אני רוצה להיקבר במירון על יד התן האלוקי רבי שמעון בר יוחאי. בקיצור, נמצאים שם בין ההריסות, אחד נופל על השני, היה אחד, 18 אנשים מתים היו עליו, ובסוף מת, עליו השלום. בקיצור, זה שנהיה בתוך ההריסות, שמו אותו כבר בזקה, שמו אותו בתוך הסקיות, היו בטוחים שהוא נפטר. לקחו אותו לאבו כביר. פתאום ראו, אחרי 9 שעות שכבר הוא נמצא בתוך סקית, איך נשם אני לא יודע, פתאום רואים שהיד שלו זזה. אמרו, רגע, אז הבן אדם הזה חי. שמו למכות חשמל, קם לתחייה. לתחייה, צריך עכשיו לבוא לרפואה. לקחו אותו לבית רפואה, לבית חולים, שמו אותו שם. אתמול הוא יצא עם אינפוזיה לבית המשפחה, לבית האבלים, לבוא ולספר להם את הסיפור שהוא ראה, ואני מספר לכם משם, מכלי ראשון. אומר, הוא נמצא שם בתוך ההריסה, ולידו נמצא יוסף דוד הזה, אל חדד, זיכרונו לברכה. נמצא איתו. אומר לו, תשמע, מה נעשה עכשיו? אומר, עכשיו נגיד מזמור לתודה. מה שהקדוש ברוך הוא עושה עם האדם, צריך להודות לו בכל מעודיך, איך אומרים, הלכה למעשה, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, שם אתה מודה לו. זה משנה מפורשת ברכות נ"ד, כל כך יפה ללמוד את זה, אבל תראו בחור בגיל 18, ירא שמיים, אמיתי, מה הוא קיבל מההורים שלו, תראו איך הוא קיים את זה הלכה למעשה. אומר, מזמור לתודה, מזמור לתודה, הרי הוא להשם. אומר לו אחר כך, אומר לו, עכשיו מה? אומר לו, עוד מזמור לתודה. אז אומר, פעם שנייה מזמור לתודה. ואז הוא אומר לו, תשמע, אני מרגיש שאני כבר לא נשם, אז בוא נגיד שמה ישראל. אומר, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד? כשאמרת מילה אחד, איך לשון הגמרא שם בסוף פרק הרואה בדף סמך א', ויצאה נשמתו באחד, החרחור הארון, בום, הלך להביא את המשיח. נשמתו יצאה באחד. הייתי השבוע, שלשום, יום שני, הייתי אצל הרב קוק בטבריה. אמרתי לו, הרב, מה זה המצב של אותם אלה שהלכו, נהרגו? אמר, יש להם בחינה של 10 הרוגי מלכות. הם לא באותה מעלה של הרוגי מלכות, אבל הם מבחינה של 10 הרוגי מלכות. יש להם בחינה קדושה אשר שמו מבטחם. ראיתי הרמק כותב, גאון הקבלה, תראו מה שהוא כותב, וכמה זה מוסר השכל בשבילנו שחס ושלום הדבר הזה לא יעבור דבר של מה בכך. הרמק, באור יקר, פרשת נשוא, סימן ב', כרך י"ג, דף רש מם ג', תראו מה הוא כותב על המכה שהקדוש ברוך הוא הביא לנו. אני כבר ביסדים דיברתי על זה שעה ומשהו, ובבית שען גם נתתי על זה שיעור, ושתיהם כבר מוקלטים ומוסרטים, כל אחד יכול לראות. וגם היום אני מוזמן להספד הגדול שיהיה בביתר, על הלילה זה ליל השבעה של אותו שמעון מטלון, זכרונו לברכה, גם שם נדבר עוד בלי נדר, אבל אי אפשר לעבור את סדר היום בלי להזכיר משהו משם. תראו מה כותב הרמק. כותב הרמק, אין ייסורין ממרקין אם לא על ידי תשובה. טוב, זה כולנו יודעים, שייסורין ממרקין כאשר אדם עושה תשובה. אבל תראו מה כותב הרמק, דבר פלא פלאות, ואסור לנו להיות אדישים מול אותם המילים האלה שהוא כותב. אבל ייסורין שאין עמהם תשובה, הם רעים יותר מחטא בלא ייסורין. אומר רבנו משה קורדיברו עליו השלום באור יקר פרשת נשוא דף רשמם ג', ייסורין שאין עמהם תשובה, הם רעים יותר מחטא בלא ייסורין, כדכתיב הכיתי אותם ולא חלו. אומר, אם הקדוש ברוך הוא הביא לאדם ייסורין והוא לא עשה איתם תשובה, ואילו אותו אדם עשה חטא ולא ייסורין, דע לך שיותר גרוע אדם שהקדוש ברוך הוא נתן לו ייסורין ולא עשה בהם תשובה, יותר גרוע מאדם שעשה חטא והקדוש ברוך הוא לא הביא עליו ייסורין. כי אם בורא העולם מביא, אומר הרמק, לאדם ייסורין, הוא צריך לבוא ולשאול את עצמו על מה השם עשה ככה. כותב הזוהר הקדוש פרשת פיקודי רש ממה עמוד ב', כאשר האדם מגיע למצב כזה של בכי על אותם הרוגים כמו הרוגי מירון, אנשים קדושים, אנשים מלאכים, איזה פנים של קדושה, מהם גם כן הוא עליו השלום רבי שמעון מטלון זיכרונו לברכה, שאשתו היא בת דודה שלי, וגם הוא נהרג על קידוש השם שם באותה שעה. היה אדם שם, ראה, בא להציל אותו, זכאי פה מהשכונה אחד, בא להציל אותו, אמר לו, שמעון, בוא תן יד, בוא נסחב אותך. הוא אמר לו, תראה, יש שם ילד בגיל 6, אני עוד אולי יוכל להסתדר, לסבול את כל הדוחס הזה. הוא היה בריון, הוא היה חזק.
אמר, אבל הילד בגיל 6 ישר ימות להורים שלו. תרים אותו, תציל אותו. עד שהוא בא להציל אותו, הוא כבר פרחה נשמתו באחד. אנשים עשו שם בידוי, בקריאת שמה, בשמה ישראל. יש שם תיאורים מבהילים, מסמרי שיער, בורא עולם מדבר איתנו, עיני עינק. בורא עולם אומר לנו, תראו, מה כבר אתם רוצים שאני אביא לכם? הנה, תראו איזה מפולת, אנשים הלכו לשמוח, אנשים הלכו להתפלל. היה שם אחד האברכים בגיל 33, השאיר 9 ילדים יתומים, יקרויס, אחד מתולדות אהרון, זכרונו לברכה, אומר לך, באמצע הדרך הדפיסו דף של חידושי תורה שלו בסוגיות שכתב בדרך באוטובוס. זאת אומרת, בורא עולם לא לקח כאן איזה ארחי פרחי. בורא עולם לקח פה חביבי ללקוט שושנים. בורא עולם ירד ללקוט שושנים עוד שושנה ועוד שושנה ועוד שושנה. נעשה אדם נאמר בעבוריך, אמר הרב קוק, אמר לי השבוע. נעשה אדם, אדם גימטרי 45, אצל רבי שמעון כתוב בפיוט שלו בר יוחאי, נעשה אדם נאמר בעבוריך. בורא עולם לקח בדיוק כמספר אדם בעבוריך, בשביל רבי שמעון. ורבי שמעון לא היה שם, אתם חושבים? רבי שמעון כתוב בשער הכוונות דף פזיין, עומד על קברו. רבנו ארי ראה אותו, עומד על קברו ביום שמחתו. ורבי שמעון בר יוחאי עמד שם, ובכה לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, עד מתי תנף לנצח תבער כמו אש קינתך? תראו, יש בזוהר הקדוש, במדרש הנעלם, אם אפשר יביאו לי פה, זוהר הקדוש פרשת וירא, דף קט"ו. שם יש זוהר הקדוש נורא. הזוהר הקדוש כותב על הפסוק שם בתהילים בקד"ד, במזמור של ראש חודש. תסתיר פניך יבהלון, תוסף רוחה מגבעון. אומר הזוהר הקדוש, מה פירוש הפסוק הזה? תוסף רוחה מגבעון ואל מעונתה מרבצון, יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד הערב. יש כאן? לא משנה אם פירוש, בלי פירוש, העיקר זוהר. זוהר, פנה, מדרש הנעלם. פה הזוהר הקדוש מדבר על סוד של תחיית המתים. ואז הוא מדבר, אומר הזוהר הקדוש, שנייה, מה זה פה? לא, חסרה, ויירה. חסר פה דפים, יש זוהר נורמל, הנה חסר פה מקו"ו. רגע, שנייה, רגע. הנה, זה פה זה, רגע. אומר הזוהר הקדוש במדרש הנעלם, תן לנו זוהר רגיל, נורמלי, נורמטיבי, רבי שמעון. זוהר וירא, פרשת וירא. מה הבאת, המתוק או רגיל? הזוהר הקדוש שמה כותב, מה הפירוש הפסוק? תוסף רוחה מגבעון, תסתיר פניך יבהלון, תוסף רוחה מגבעון. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, כולו טוב. איך אומר הנביא במגילת איכה, בפרק ג', מפי עליון לא תצא הרעות. הקדוש ברוך הוא לא יוצא ממנו דבר רע. ברמז מה שהגמרא אמרה במסכת סנהדרין נ"ט עמוד ב', אין דבר טמא יוצא מן השמיים. הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב עם האדם, בורא עולם לא עושה רע איתנו. אומר הזוהר הקדוש, אז מה זה תסתיר פניך יבהלון תוסף רוחה מגבעון? אז איך יכול להיות שיש רע בעולם? אם הקדוש ברוך הוא כולו טוב, ובורא עולם עושה איתנו רק טוב, ובטובו מחדש בכל יום תמיד, אז הייתכן שבורא עולם עושה רע בעולם? איך יכול להיות נהרגו 45 אנשים? אומר הזוהר הקדוש, תסתיר פניך ממילא יבהלון. כשהקדוש ברוך הוא מסיר את ההשגחה שלו מאותו המקום, תסתיר פניך ממילא יבהלון. ואז מה נהיה? תוסף רוחה מגבעון ואל מעונתה מרבצון. כך אומר הזוהר הקדוש, תראו פה, תודה רבה. תודה, כן, הנה פה. הנה הרב הביא לנו, השתבח שמו. טוב, מוישה, בסדר, רבי מוישה. אין מסרבין לגדול, לימדו אותנו רבותינו. רבי יוחנן אמר לחזנן מן דפרמיש היי מילה כדוד מלכה דאמר תסתיר פניך יבהלון מכאן שאין הקדוש ברוך הוא עושה רעה לשום אדם אלא כשאינו משגיח בו הוא קלה מאליו דכתיב תסתיר פניך יבהלון
תוסף רוחה מגבעון, ואחר כך תשלח רוחך יבראון. שמתם לב, זה כבר לא לשון ארמית כל כך, כי במדרש הנעלם הוא מדבר איתנו יותר בשפת לשון הקודש, לא כמו הזוהר הרגיל. זה החלק שמדבר במדרש הנעלם. אומר הזוהר הקדוש, מכאן שאין הקדוש ברוך הוא עושה רעה לשום אדם, אלא כשאינו משגיח בו הוא קלה מאליו, וזה מה שכתוב בפסוק, תסתיר פניך יבהלון. אומר הרמח"ל על זה, הרמח"ל בספר דעת ותבונה שלו, דעת תבונה עוד ק"ב והלאה, כותב שם הרמח"ל, אנחנו אומרים כל יום במזמור שיר חנוכת הבית לדוד, מה אומרים שם? פסוק מפורש, כותב הרמח"ל, פסוק שכולו מדבר בדיוק על הדבר הזה. אומר הרמח"ל, אמר השכל, נדבר על נידון דידן, על הטובות והרעות, כך שואל, אנחנו רואים היוולד הטוב והרע בעולם, איך את חושבת שהם נשפעים? יש דו שיח, כל הרמח"ל מדבר איתך בצורה של שאלה ותשובה בין השכל לבין הנשמה. אז השכל שואלת את הנשמה ואומרת לה, אני רואה שיש טוב ויש רע, איך את חושבת שיורד הטוב בעולם ואיך יורד הרע בעולם? האם זה אותו שפע? כמו שיש שפע של טוב, ככה חס ושלום יש שפע של רע בעולם? אמרה לו הנשמה לשכל, וכי אינו דבר הנראה לעיניים? מה, אתה לא רואה בעיניים שלך? מה שהוא טוב זה שפע של טובה, מה שזה רעה זה שפע של רעה. אמר לה השכל, לא. אמר השכל, שתיים אומר לך, אחד, שאין הקדוש ברוך הוא משפיע רע חס ושלום, כי הוא מקור הטוב, וממקור הטוב לא יצא דבר רע. לא יכול להיות, בורא עולם הוא כולו טוב, לא יכול להיות, מפי העליון לא תצא הרע, לא יכול להיות שיצא רע מהקדוש ברוך הוא. אז אם כך, איך הרע בא לעולם? כתוב בפסוק באיוב, עושה שלום ובורא רע. הגמרא הביאה את הפסוק הזה בפרק כמה דברכות. הגמרא שם שואלת, למה אומרים בבוקר יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל? שואלת הגמרא, יש פסוק באיוב, כתוב עושה שלום ובורא רע, למה, לא, למה אתה לא אומר כך? אומר הרמח"ל, אמרה לה בחזרה, דו שיח בין השכל לנשמה. אז השכל שואלת, הנשמה אומרת, הרי כתוב עושה שלום ובורא רע, אז למה אתה אומר שאין רע בעולם? הקדוש ברוך הוא ברא את הרע. אומרת לה, אומר השכל לנשמה, מה כתוב בפסוק? עושה שלום ובורא רע, לא כתוב עושה שלום ועושה רע. אם היה כתוב שהקדוש ברוך הוא, כתוב בפסוק עושה רע, אז כביכול הקדוש ברוך הוא עושה רע, אבל הפסוק אומר הוא בורא רע. את המציאות של הרע הקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי הבריאה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בורא העולם ברא טוב וברא רע, מציאות של רע, אבל לא השפעת הרע. השפעת הרע זה לא הקדוש ברוך הוא עושה אותה, אלא מי עושה את הרע בעולם, איך הוא נוצר. אומר הזה, אומר הרמח"ל, אמרה הנשמה, אם כן איך נעשה? אמר השכל, כתוב בפסוק בתהילים למד, אנחנו רואים כל בוקר בתפילה, אדוני ברצונך העמדת להר עריון, הסתרת פניך הייתי נבהל. איך אומרת התורה בשירת האזינו, בתוכחה של האזינו, והסתרתי פניי מהם והיה לאכול. כלומר, הקדוש ברוך הוא, אומר הרמח"ל, כולו טוב, מפי עליון לא תוצא הרע. ואם אתה רואה שירד רע בעולם, זה כי הקדוש ברוך הוא הסיר את ההשגחה העליונה באותה שעה. ודומה לזה קראתי גם במדרש רבה בפרשת ראה, על הפסוק ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אומר שמה המדרש, מה פירוש ראה אנוכי נותן לפניכם היום? אומר אמר רבי אלעזר, משאמר הקדוש ברוך הוא הדבר הזה בסיני, באותה שעה מפי העליון לא תצא הרעות והטוב, אלא מאליה, לשון המדרש, הרעה באה על עושה הרעה והטובה באה על עושה הטובה. זאת אומרת, האדם בעצמו, מעשיך ירחקוך ומעשיך יקרבוך. כלומר, על ידי המעשים שלנו אנחנו גורמים איך להשפיע בעולם את השפע הטוב עלינו, וחס ושלום את הדבר הפחות היותר טוב שאנחנו לא רוצים להגיע אליו. אומר הרמח"ל, אומר הרמ"ק, תראו רמ"ק מבהיל, רמ"ק בפרשת פיקודי, אור יקר, סימן ט', כרך י"א, דף רש י"ב. אומר הרמ"ק, תשמע, אם הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו מגיע לנו כאלה מכות כמו הרוגי מירון, אומר הרמ"ק, אז למה הקדוש ברוך הוא חיכה עד שנת תשפ"א, עד ליל ל"ג עומר, עד שעת חצות הלילה? וואה, וכל כך הרבה שאלות, יש לך סרע של שאלות. בוא, אם צריך לקבל חס ושלום דבר לא טוב, שבורא עולם יעשה איזה חס ושלום, איזה עשה, לא נגיד יעשה, חס ושלום עשה איזה דבר לא טוב, ולרזה, והכניע, ונגמר, וחזרנו בתשובה, ובאה גאולה.
למה כל הזמן זה טיפין, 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 טיפין? כל פעם עוד קצת, פתאום קורונה, פתאום 45 הרוגים, פתאום פיגוע במצומת תפוח, פתאום כאן, פתאום שם. מה זה כל הדברים האלה? שלוש בחורי ישיבה, משיבת הסדר, עמדו שמה בשביל ללכת לישיבה, ללכת ללמוד תורה, לאיפה הם הלכו? אומר הרמק, אוי לא, אני קורא לכם את הלשון שלו, אני לא רגיל לקרוא לשונות בשיעורים. אבל אני אומר לכם שתיים, שלוש שורות ממנו, כי זה מחזק מאוד. אומר הרמק, אוי לא, למי שמראים לו פנים צהובות בעולם הזה, שעוונותיו שמורים לו לעולם הבא. אומר הרמק בפרשת פיקודי עם הקדוש ברוך הוא, מראה לך פנים שוחקות. אף פעם אתה לא צריך לבקר בבית רפואה. תמיד ברוך השם אתה בריא, אשתך בריאה, ילדים בריאים, אף פעם אין לך חום, הכל בסדר, אין לך לא כאבי שיניים, לא כאבי ידיים, לא כאבי רגליים, לא כאבי גב, הכל טוב, אין לך פטריות בציפורניים, אני יודע מה, הכל זורם לך, הכל ורוד, הכל טוב לך. אומר הרמק, אוי ואבוי לך, אדם כזה שתמיד אתה אוכל דבש, על כוח שהאבונות שלך שמורים לעולם הבא, כי הרשעים, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתם בצורה כזו. אלא מה? אלא העיקר, אומר הרמק, אלא העיקר הוא להתייסר מעט מעט. אז זה אמר הפסוק, לעשות משפט עבדו, משפט עמו ישראל, דבר יום ביומו. אומרת הגמרא בראש שנה דף תזיין עמוד א', שכל יום הקדוש ברוך הוא דן את האדם. יש שם ארבע דעות, אחד הדעות שאמר בינתן אומר, בכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא דן את האדם, שנאמר לרגעים תבחננו. וכאומרו רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם. אומר הרמק, אלא שאין כל יכולת לקבל רוב פורענות ברגע, אלא מנקין עוונותיו מעט מעט, כמו שכתוב בפסוק, ודפקום יום אחד ומתו כל הצון. אומר הרמק עליו השלום, כשהקדוש ברוך הוא השתבח שמו, אוהב אותנו ועושה איתנו חסד, ומביא לנו את הכל טיפין טיפין, כי אחרת לא היינו יכולים להחזיק מעמד רגע אחד בכל הכאב הזה, רגע אחד בכל הצער הזה. תראה לך אם אחד, נפש אחד מישראל, כאילו קיים עולם מלא, ככה גמרא דורשת בבטרה י' א' עמוד א', בקושי אנחנו מחזיקים מעמד. אם יש לך אחד שנהרג בצורה כזו או בצורה אחרת, אם זה בתאונת דרכים, אם זה על קידוש השם, אין לך יהודי שיש לו לב יהודי אמיתי, לב רחום, אחד משלושת המידות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ככה גמרא אומרת בבמות דף ע"ט עמוד א', ולא כמו אותו כתב רשע, אפרה לפומיו, שאמר זה כמו אלה שהלכו מסין, השם ישמור, השם יציל, השם ישמור, השם יציל, וישיב הקדוש ברוך הוא לב תועיב לעבודתו יתברך. תדעו לכם שהערב רב, השם ישמור, השם יציל, לא רוצה להגיד לכם מה כתוב עליהם, אם יהיה להם תיקון או לא יהיה להם תיקון, נשאיר את זה לפעם אחרת בלי נדר. אבל בכל זאת, מה שאנחנו רואים פה, אומר הנביא אדוני, עוזי ומעוזי ומוסי ביום צרה, השם הוויה, אתה העוז שלי, אתה המשענת שלי, כשקשה, כשצר, כשכואב, באים לקדוש ברוך הוא ושווים אליו. ברור העולם קורא לנו, אומר לנו, ניערתי וינער השם את מצרים, בורא עולם ניער, ואיזה ניעור קיבלנו הפעם, איזה ניעור. הגמרא אומרת במסכת שבת קופי עמוד ב', דומה לזה בזוהר פיקודי רש ממהי עמוד ב' בהיכלות. אומרת הגמרא שמה, כל הבוכה על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא סופר לו את הדמעות ושם את זה בבית גנזיו. ברכת המזון ליל שבת האחרון, בכלל מי יכל לאכול בליל שבת? ברכת המזון, אמיתי אומר לכם, כל ברכת המזון כמו יום כיפור היה אצלי בבית. כמו כיפור, כאילו אתה אומר לך אליטה שוקתי. מה זה? כמה יתומים? אמר לי הרב קוק לפני יומיים, הייתי אצלו יום שני, אמרתי לכם. אמר לי הרב קוק, יש עכשיו בשמיים בית דין של מעלה. ביקשתי ממנו שיכתוב איזה איגרת, הוא אמר אני לא מסוגל, אני בצער, אני בצער, בוכה, בוכה. רק בדברי תורה אתה יכול לדבר איתו. יותר מזה אין, הרב ברך טעות, ברך טעות אין, הוא לא כאן, הוא לא נמצא פה, זה צדיקים. אמרתי לו הרב, מה המצב? אמר לי באלו המילים, יש עכשיו בית דין של מעלה. אתם יודעים, אני לא אומר לכם איש מפי איש. מה שמעתי ממנו, אני מעביר לכם מקור ראשון. מה אנשים אומרים, אני לא יודע. הייתי אצלו אני, מאוד מקורב אצלו. מורי ורבי. אמר לי הרב דוב קוק שליטה, אמר יש עכשיו בית דין של מעלה. יושבים שם שלושה. רבי שמעון בר יוחאי, רבי לעזר בן רבי שמעון, והשלישי בקודש יותם בן עוזיהו. אמר לי הרב, יותם, אותיות יתום. אומר, כמה יתומים יש עכשיו? אלה תשעה, אלה שמונה, אלה הורים שקולים, אלה שתי קטנות יתומות פעוטות, אחת בת שלוש, אחת בת שנה. באמת שאני לא יודע את כל הגילאים, אבל חלק בכלל עוד לא זכו בכלל להביא ילדים לעולם.
לא זכו מי שיגיד עליהם קדיש? יש באוצר המדרשים מספר על רב גדיאל נער שהיה בגיל שבע ימים, בגיל שבע שנים. בגיל שבע שנים כתוב במדרש גן עדן באוצר המדרשים. אומר יום אחד, היה גזירת שמד, עוד לפני רבי יוחנן בן זכאי, בזמן התנאים. היה שם גזירה של שמד, וישבו שם כולם, והיו לומדים תורה. והיה אותו רב גדיאל נער, ילד בגיל שבע ימים, בשבע שנים, נמצא בתוך המערה, יושב לומד תורה. תפסו אותו אל האויבים הרומאים עם מח שמם בזכרם, וחתכו אותו לחתיכות. תורת ההריגה שלו, כשהנשמה שלו עלתה למעלה לשמיים, חטאתה, תינוקות של בית רבן שלו חטו, ישר אתה השכר שלך לבוא לגן עדן. אמר לו, ריבונו של עולם, אני רוצה פה משפט צדק, פה עולם האמת. אמר לו, מה המשפט? מה אתה רוצה? תפדל, מה הטענה שלך? ואז אומר המדרש שם, רב גדיאל נער אמר לקדוש ברוך הוא, אמר ריבונו של עולם, למה לקחת אותי בגיל שבע שנים? אם היית משאיר אותי פה בעולם הזה, והייתי מתחתן, הייתי עושה בר מצווה, הייתי מניח תפילים בקום ועשה. הייתי מתחתן, מביא ילדים לעולם, הייתי עוסק עוד בתורה ועוד במצוות. איך כל זה ריבונו של עולם הפסדת ממני? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה צודק, אני ממנה אותך עכשיו להיות רש מטיבת למעלה בשמיים. הוא נהיה ראש ישיבה, אומר המדרש, כמה תעניות התענה רבן יוחנן בן זכאי בשביל לזכות לראות את רב גדיאל נער, ולא נתנו לו להיכנס לאותה ישיבה, אלא אך ורק להסתכל מבחוץ, בחלום הלילה, רק זה הראו לו. רבי יוחנן בן זכאי, תראו מה, אותם נערים אלה, איפה עלו? עלו על קדושת שמו יתברך. אותם הצדיקים האלה, איך נהרגו, איך נפטרו? אחרי שאמרו, קבלת עול מלכות שמיים, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, מלבד כל אחד בוידוי הפרטי ששמעו אותו אומר, אמרו שם שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד ברוב עם הדרת מלך, גם אני הקטן אנוכי עמכם היום הייתי נוכח שם באותה שעה, זכיתי שניצלו שני בניי ואחי ניצלו באותו מעמד. אמר הרב, אומר לך כמה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו בכוח כל ההסתרה שבתוך ההסתרה הזו. תדעו לכם גם שיש הרבה הרבה מאור פנים, איך אומר רבי יוסף חיים שם, אנחנו אומרים בליל ראש השנה, תפתח לנו שערי אורה בזכות רבי יהודה בן בבא, תפתח לנו שערי ברכה, מה כתוב שם אחר כך? תפתח לנו שערי קרון פנים, ריבונו של עולם רוצים לראות, כי באור פניך נתת לנו השם אלוהינו, רוצים לראות את השחוק של הקדוש ברוך הוא, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, הם הלכו שם למות על קידוש השם, ואגיד לכם את האמת, איך אמר לו שם? והוא מתאווה למות באותה מיטה. רבי עקיבא, הגמרא אומרת, התאווה כל ימי חייו למות באותה מיטה. סיפר לי כשאתמול ניחמתי שם בביתר את הבדודה שלי, שמנחם אותה אלמנה עם שמונה ילדים, יחד עם כל אותם האלמנות שבעם ישראל בכללות. אז כשיצאתי משם, אמר לי מישהו, אחד החברים שלמד איתו בכולל, אמר לו, דלך לפני פחות מחודש הוא אמר לנו בכולל שהוא רוצה למות על קידוש השם. שבועיים לפני פטירתו הוא דיבר על חיבוט הקבר שהוא רוצה למות ביום שישי. שבת האחרונה שהייתה פרשת אמור, זה היה לנו פרשת אמור שבוע שעבר, לילג לעומר, אז שבת לפני אחרי מות קדושים. אבל שבדיוק קראו על אחרי מות קדושים, דיבר עם בני ביתו, זה סיפרה לי הבדודה שלי, האלמנה. אמרה לי אתמול בצהריים, אמרה לי שהוא דיבר עם הילדים שלה על יום המיטה, הכל על השולחן. החפץ חיים עליו השלום אמר שכל יום אדם צריך לדבר בבית שלו על גן עדן וגיהנם. אם זה נאמר כל יום, כל שכן עכשיו אחרי המצב הזה, ודאי שהילדים שלי שואלים אותי. הם ראו את הגופות, אלה שהיו פה עכשיו. הם ראו את כל האלנוקות. אמר לי, תגיד, איפה הם הלכו למעלה בשמיים? גן עדן, גיהנם, מה איפה הם נמצאים בדיוק? שם במקום. אנשים רק תחשבו איך אדם צורת, הרי מי יהיה גבר ולא יראה מוות? כתוב בפסוק. מי יהיה גבר ולא יראה מוות? בורא העולם צריכים להתפלל עליו לעת מצו, רק לשטף מים רבים מלאו לא יגיעו. הגמרא דורשת בברכות חטא עמוד א', לעת מצו זה המיטה, לעת מצו זו קבורה. לעולם מתפלל אדם לקדוש ברוך הוא עד הזיבול הבטרייתא, כלומר תפלל לקדוש ברוך הוא גם על צורת המוות שלך. תראו בגמרא בכתובות קוף ג' עמוד ב', אבוד רבי נתן, פרק כ"ה, הלכה ב' שם במקום. איך צורת המוות הטובה ביותר לאדם,
מי שיקרא את זה יוכל איך להתפלל לקדוש ברוך הוא. אם אתה לא יודע איך תתפלל, מת מתוך השחוק, מת מתוך שמחה, מת מתוך דברי תורה, מת מתוך תפילה, מת בערב שבת, מת שהפנים שלו למעלה ולא פנים שלו למטה. כמה וכמה דברים נאמרו שם. ובפרט, אחרי ששרו שירי דבקות, אני בכיתי שם, לפני ההדלקה. יש לך שם איזה חצי שעה, 40 דקות של זמן, של שירי רגש, ובחייה לקדוש ברוך הוא, ויהיו רחמך, מתגוללים על מידותיך, וקבלת עול מלכות שמיים, ולפני כן הרבי שם אמר דברי תורה, תדעו לכם שהרבי מתולדות אהרון, שבו, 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 לרסיסי רסיסים. ביקשו מהרב קוק, אמרו לו ביום ראשון האחרון, שיבוא הם בידידות מאוד מאוד טובה. אמרו לו, ביקשו ממנו הרב, לך תבוא, תנחם אותו, קצת תעודד אותו, למה הרב, תולדות אהרון, מלבד שהוא צדיק גדול, וכל מה שקרה עם ההדלקה והכל, הוא גם כן יש לו לב מאוד רגיש בעניין של יתומים ואלמנות. בהד משמונת ימי החנוכה, הוא עושה לכל היתומים וכל האלמנות. באים שם מאות, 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 ספרדים, אשכנזים, אתיופים, לא משנה מי, יהודים, יתומים ואלמנות, יום אחד, אף אחד, שום חסיד לא נמצא בשעת ההדלקה, ומי שיודע מה זה אצל האשכנזים, מה זה אדמור, ומה זה חסידות, ומה זה הדלקה, אצלו יום אחד הוא מפנה רק ליתומים ואלמנות. הלב שלו מאוד מאוד רגיש לעניין של יתומים ואלמנות. ועכשיו כל זה מה שנגרם וכל מה שזה שבו לרסיסים, אמרו לרב קוק, הרב תבוא אליו, הבן שלו סיפר לי, אמר לו הרב, אבא, אמר לו הרבי מחכה, תבוא תעודד אותו, שמח אותו. אמר אני נמצא, אמר הרב קוק, אני נמצא בצער עמוק עמוק, אני צריך נחמה אישית בעצמי. מי שיודע, אני ביסדים סיפרתי את כל הסיפור, איך שהרב צפה, כל מה שצפה. לא נחזור, לא נחזור על הדברים פעמיים, נתקדם עוד כאן עכשיו. אבל בכל אופן תראה פה מה רואים כאן, כמה עלינו באמת להתעורר, שלא נהיה אדישים ונגינה היה לנו ככה נגמר. אז זה אחר כך עוד אומר הנביא, השם עוזי ומעוזי ביום צרה, אליך הגויים יבואו מפסי ארץ, ואומרו אך שקר נחלו אבותינו הבל ואין במועיל. אחר כך הנביא בא ואומר לנו תוכחה מאוד מאוד לא פשוטה. חטאת יהודה כתובה בעת ברזל, בציפורן שמיר, חרושה על לוח ליבם, ולקרנות מזבחותיכם. מה פירוש הפסוק הזה? בהפטרה שלנו, הפטרת ירמיה. אומר הזוהר הקדוש בפרשת ויחי דף רש כף ג' עמוד ב', הציפורניים של המלכות זה כמו מה בגוף האדם, מה הדבר הסופי? זה הציפורניים, נכון? מה זה הדבר הסופי? הציפורניים של האדם. אומר הזוהר הקדוש, הציפורניים של המלכות, של ספירת המלכות, הם המלאכים האחרונים שבצד של הקדושה. הם הכי קרובים לבעלי הדין, לחיצונים, ולכן המלאכים האלה הם מלאכי בעלי דין, הם חזקים מאוד, הם לא פריירים בכלל. אומר הזוהר הקדוש, אותם המלאכים הם אחראים לרשום את החובות והעוונות של האדם. וכשהם כותבים, הם כותבים את זה בתוקף דין קשה, הם לא כותבים את זה ככה באיזה עיפרון שאתה יכול להביא מחק ולמחוק, אלא הם כותבים את זה חטאת יהודה, כשהיהודי, יהודה מלשון יהודי, כשיהודה, לכן ספירת המלכות כנגד יהודה, חטאת יהודה כתובה בעת ברזל, כשהחטאים באים אותם המלאכים לכתוב, הם לא כותבים את זה באיזה משהו פשוט, באיזה עיפרון שפיצי או משהו שאפשר למחוק את זה, אלא מה? כתובה בעת ברזל. בציפורן שמיר, אומר הזוהר הקדוש שם בויהי רש כף ג', מהו שמיר? את השמיר כולנו מכירים את התולעת, מה זה קשור פה לפסוק? אלא כשהתולעת שמיר אתה רוצה שהיא תנקוב, היא יכולה לנקוב לך אבנים, סלעים, לקח אותה, הגמרא אומרת בגיטין, בדף סמך ח' שם על שלמה המלך, לקח את השמיר ואיתה הוא חצב הרים שלמים, אבנים, סלעים, להביא אותם למלכת המקדש. היא יכולה לבוא ולחתוך אותם בצורה ישרה מכל הצדדים ולעשות אותם בצורה אומנותית ונפלאה. אומר הזוהר הקדוש ככה, המלאכים האלה הם כשהם כותבים את העוונות של האדם, הם כותבים את זה, חוקקים את זה בחוזק רב. אומר שמה הרב הקדוש רבי אליעזר סופרין מקומרנה, הגאון מקומרנה, בפירוש שלו על הזוהר בויהי, יש לי אותו בבית. אומר שם הרב הקדוש מקומרנה בדמשק אליעזר בפירוש שלו על הזוהר, אותם המלאכי דין שרושמים את העוונות של האדם וחוקקים אותם בחוזק רב, זה דוגמה של הכתב הנכתב בעת ברזל ונחקק בציפורן שמיר. הם לוקחים את זה ומביאים לפני בית דין של מעלה
ואומרים, ריבונו של עולם, תראה הייתכן שיהודי נשמה חלק אלוקה ממעל. הזוהר הקדוש כותב במדרש הנעלם בחיי שרה קופלמת, כך זכור לי, אומר הזוהר הקדוש שמה, שהגוף של היהודי הוא קדוש, לא רק נשמת ישראל היא נשמה קדושה. זה שאנחנו נשמה חלק כולם ממעל, אנחנו יודעים, יש לנו נשמה קדושה מאוד. תראו רבנו הרי בשער הגלגולים, בפרק הראשון, בהקדמה הראשונה, הקדמה א', מדבר שמה כמה גודל הנשמה של היהודי, הנרן של האדם, איזה מעלה יש לנו נפש רוח ונשמה שלנו. אומר הזוהר הקדוש, לא די הנשמה, יוצא בזה יש גם אזור חדש במגילת רות, לא רק הנשמה שלנו היא נשמה קדושה. ג' הייתכן, חטאת יהודה, חטא של יהודי כתובה בעת ברזל, בציפורן שמיר, הרושה לוח ליבם ולקרנות מזבחותיכם, כלומר, העוונות שלנו הם רשומים, ותהי העוונותם חקוקים על עצמותם, כמו שכתוב בנביא יחזקאל, ככה ברייתא דורשת במסכת קלה, כלומר, העוונות שקועים בהם בפנים, עמוק, עמוק, עמוק ממצאנו, ואנחנו להתעורר בנו. לעורר את עצמי, לעורר את כולנו יחד, שנתעורר לשוב באמת לקדוש ברוך הוא, על מה חורי האף הגדול הזה, מה בורא העולם מבקש מאיתנו, ועתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך, כי אם ליראה אותו, שנזכור שיש לנו מישהו שנמצא ממיני מיכאל, משמאלי גבריאל, ועל ראשי שכינת אל, זה כשהיינו ילדים בגיל 3 לימדו אותנו, ועל ראשי שכינת אל, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, בורא העולם חפץ בנו, המלך חפץ ביקרו, בורא העולם לא רוצה להעניש אותנו, חס ושלום. אתם יודעים כמה צער יש לקדוש ברוך הוא מאותם 45 הרוגים? יש הרמק, יש לו ספר שנקרא ספר אילימה, ושם הוא כותב שאם ישאל האדם ובאמת ראוי לעשות באמת שיעור שלם רק על הנושא הנקודה, הנקודתי הזה שעכשיו אני אומר לכם, שורה 2 מדברי הרמק בספר אלימה שלו, כתב הרבה ספרים, הענק שבענקים היה, גאון הקבלה, והוא כותב בספר אלימה, זה פחות מפורסם הספר שלו, יש לי גם אותו, הוא כותב שמה, ראיתי במאמר שלו, במאמר אין כל שמה, יש לו תמר, תמרים, זה הולך לפי תמרים, תמר א', תמר ב', תמר ג', ראיתי שמה הוא כותב שכשבאים אותם הנשמות האלה, לא נשואים בכלל, כמה בחורים שם נהרגו על קידוש השם, כמה תינוקות של בית רבן שלא טעמו טעם חטא, אין להם אפילו ידיעה מחטא. אומר הרמק, אם תשאל למה מתו, למה הם נהרגו, אומר הרמק, ודאי שכל אותם הנשמות האלה אינן אלא לסיבת צד הגלגול. אומר, ודאי שהקדוש ברוך הוא יעד להם זמן. לזה הקדוש ברוך הוא יעד 37 וחצי שנים, לזה הקדוש ברוך הוא יעד 12 שנה, לזה הקדוש ברוך הוא יעד 18 שנה. הקדוש ברוך הוא יעד להם זמנים. ואז הוא פורט שמה חמש סיבות למה דווקא אותם ההורים האלה נהרגו להם הילדים. אני לא רוצה להגיד את זה פה עכשיו, אבל תדעו לכם שזה דבר שהוא ראוי בפני עצמו לדבר על זה בעריכות מאוד, בעריכות מאוד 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 גדולה, על מה השם עשה ככה. הזוהר הקדוש כותב שם בפיקוד דרש ממאה עמוד ב' שהזכרתי, שבשעה שאנחנו מורידים דמעה על אותם הצדיקים האלה, אותם הנשמות שלא טעמו טעם חטא, אותם היתומים עכשיו שנמצאים בבית דין של מעלה, כמו שאמרתי לכם, ודורשים גאולה, דורשים גאולה מהקדוש ברוך, אומרים ריבונו של עולם. עומד שם רבי שמעון בר יוחאי, עומד רבי אלעזר ברבי שמעון, עומד יותם בן עוזיהו, וכל אותם היתומים, הרי כל אחד הנשמה שלו עולה למעלה כל לילה, כך כותב הזוהר פרשת קורח דף קע"ח, כל לילה הנשמה שכולנו נקראים מרא דחושבנא, באים שם לשמיים ודנים את האדם, ממי רושם? האדם בעצמו, ויד כל אדם רשומה, אנחנו בעצמנו חותמים על המסמכים לילה לילה. אומר הרמק, לכן אנחנו צריכים להתעורר כולנו בתשובה ולחשוב, לחשוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. ברור עולם לא עשה את זה, זה דבר של מה בכך. ברור עולם נתן פה בשביל שאנחנו נתעורר ונחזור בתשובה. זה אמר הפסוק אחר כך, והיה קרער בערבה ולא יראה כי יבוא טוב, ושכן חררים במדבר, ארץ מלאכה ולא תשב. הפשט של הפסוק, שאדם שהוא לוקח אילן, סרק, והוא לוקח את זה ושם אותו איפה? בערבה, מקום שאין שם גשמים בכלל, הכל שם יבש. אומר, אדם שבוטח במישהו ולא בוטח בקדוש ברוך הוא, אז הוא נדמה לערער לאילן סרק שגדל בערבה, והוא לא רואה כשבא הטובה לעולם,
כי כשיורד גשמים, לא יורד שם גשמים בכלל, וגם כשיורד זה לא מספיק להשקות את אותם מילנות שנמצאות שם, לכן תראו בערבה, אין שם בקושי עצים. אומר, אז זה פשט של הפסוק, אבל הזוהר הקדוש כותב, גם בפרשת חיי שרה בדף קל"א, גם בתיקוני זוהר בתיקון מם, דף פי א', ודומה לזה יש גם כן בזוהר הקדוש פרשת ויחי דף רש כ"ד עמוד ב', ויש עוד דרשה אחרת בפרשת ויצא בזוהר הקדוש פרשת ויצא קנ"ה עמוד א'. אומר הזוהר הקדוש במקורות שאני הזכרתי שם, אומר הזוהר הקדוש, בואו ראה מה ההבדל בין אדם צדיק ללא צדיק. צדיק, כל תורה ומצוות שהוא מקיים, אז כל מעשה, עכשיו באת לתפילה, שמת שקל בצדקה, נתת שקל לצדקה, בראת לך לבוש לעולם העליון. פללת תפילת מנחה, כיוונת בברכת אבות, בראת לך עוד מלבוש. יצאת מנוחיות, בירכת אשר יצר. חשבת כמה בורא עולם עשה איתך טוב, שעברת ניתוח, וברוך השם עבר הכל בהצלחה. אתה בראת לך עוד מלבוש, באת כאן מוסיוף, למדת שיעור תורה, התחזקת, בראת לך עוד מלבוש. כל מעשה טוב, כל מעשה תורה, כל לימוד תורה, כל צניעות שאישה מוסיפה על עצמה, בלי כל הבלבולים והחיצוניות הנוראית שמשתוללת ברחובות. אומר לך הזוהר הקדוש ויחי רש כ"ד עמוד ב', אתה בורא לך מלבושים לבוא איתם לגן עדן העליון, לגן עדן העליון. הבינה זה בחינה של העולם הבא, היא מאירה לך לנשמה אור עליון. בבחינת מה שכתוב בפסוק בישעיהו פרק נ"ה, שם להשביע בצחצחות ונחכה השם, להאיר לך בצחצחות נפשך. אומר הזוהר הקדוש, אבל מי שבעוונותינו הרבים, אין לו את אותם המלבושים שם בגן העדן העליון. אז הוא יש לו נשמה ארטילאית. אומר, הוא נמצא שם. העלו אותו שם, אבל אין לו אור לנשמה. ואז למה הוא דומה? והיה כערער בערבה ולא יראה כי יבוא טוב. מה זה ולא יהיה כי יראה טוב? אומר הזוהר הקדוש, כי טוב נאמר על תחיית המתים, בתחיית המתים אין לו מלבוש ללבוש באותה שעה, ממה הוא ינצל? כי במלבוש שאדם איתו היה בעולם הזה, אומר הזוהר הקדוש בתיקונים, בתיקון מם, תראו שם באריכות, אמר בלעזר, יש שם איזה דף שתיים שמדבר על תחיית המתים, שם הזוהר הקדוש שאל רבי יוסף ורבי חזקיה, שאל, כאשר האדם היה בעולם הזה שלוש פעמים, ארבע פעמים, עם איזה גוף יקום לתחיית המתים? אז אומר הזוהר הקדוש שם, גם שם בתיקוני הזוהר, גם בחיי שרה, בקוף למד א', אומר הזוהר הקדוש, למה איזה גוף הוא יקום? עם הגוף היותר שלם שאיתו היה לו תולדות, שבהם העמיד תולדות. מי הם התולדות שלו? התורה והמצוות שהוא קיים. מה יהיה עם הגופים האחרים? היינו שם בזוהר הקדוש מה שכתב. מה אם האדם קם? האדם יקום לתחיית המתים עם פה. מאיפה למדו את זה? מהפסוק הזה של ההפטרה. והיה כערער בערבה. מי יהיה כערער בערבה? מי יהיה כמו אותו אילן סרק? אותם הגופים הראשונים. ולא יראה כי יבוא טוב. אותם הגופים הראשונים שלא היו שלמים בתורה ובמצוות לא יזכו לראות בתחיית המתים. אלא מי יקום בתחיית המתים? דווקא אותו הנשמה. הזוהר הקדוש בסבא דמשפטים בדף קוף, רבנו ארי בספר הגלגולים בפרק י', ועוד, המקדש מלך על דברי הזוהר הקדוש, העריכו הרבה לפלפל בסוגיה הזאת על הפסוק הזה, אבל הזמן כבר קורא לנו לסיים מה שיצא לנו מפה, יש עוד הרבה מאוד, אבל מה שיצא לנו מפה שאנחנו צריכים באמת להתעורר, כולנו נתעורר, והתקיים בנו מה שכתוב בפסוקים של גם של ההפטרה שלנו, יחד עם כל התוכחה שיש פה, יש שם פסוק שמאוד יכול לנחם אותנו בשעה הזאת. מקווה ישראל השם. כל עוזביך יבושו, וסורי בארץ יכתבו, כי עזבו מקור מים חיים את השם. אומר המגיד מקוזניץ עליו השלום, מקווה ישראל השם. היה זקן מבוגר בגיל 80 ו... וכבר היה חולה. הגיע ליל שבועות, התיקון של הלילה במקווה, זוכים לספירת הכתר, מקבלים אור עליון. לא היה מסוגל לטבול במקווה, היה מים קפואים, והוא מבוגר, לא יכל לטבול. אמר לכל תלמידיו, בואו, תעשו כאן מעגל. עשו מעגל, והוא עמד באמצע, ועושה כאילו טובל. יורד, ועולה, הוא עם הבגדים שלו. נמצא בבית המדרש, המגיד מקוזניץ. יורד, עולה, יורד. ולא כבוד הרב, מה זה מקווה? אמר להם, כתוב בהפטרה של בחוקותיי.
מקווה ישראל השם. הפסוק שאתה אומר, מקווה ישראל מושיעו, זה בירמיהו פרק י' ד'. זה לא הפסוק של ההפטרה שלנו, חביבי. הפסוק של ההפטרה שלנו זה מקווה ישראל השם כל עוזביך יבושו. זה שני פסוקים שונים. אומר הזוהר, אומר לו, מקווה ישראל השם, אומר המגיד מקוזניץ, כביכול עם ישראל, רבותיי, זה מרגש, עם ישראל, אנחנו כביכול המקווה של השם יתברך. כביכול בורא עולם, כתוב בירושלמי בראש השנה שהקדוש ברוך הוא מקיים את כל המצוות שבתורה, אז הקדוש ברוך הוא כביכול תובל, אז איפה הוא תובל? מקווה ישראל השם, המקווה של הקדוש ברוך הוא זה עם ישראל. הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא תובל בנו, אז אני לא יכול לטבול איתכם. איזה מקווה היה במירון, איזה מקווה היה באותה שעה. מקווה ישראל השם כפול 45. הקדוש ברוך הוא נרים את העיניים לבורא עולם ונבקש מהקדוש ברוך הוא שיאמר די לצרותינו, ואנחנו נבין את המסר החזק הברור שבורא עולם מבקש מאיתנו. נשוב אליו בתשובה שלמה, נעבוד אותו בשמחה וביראה. עבדו את השם בשמחה וגילו ברעדה, יתקיים בכל הפצועים, בכל אותם הנושים, כל אותם אלה כל אותם שצריכים רפואת הנפש ורפואת הגוף, יתקיים בהם גם כן הפסוק של סוף ההפטרה, רפאני השם וירפא, כמו שכותב הזוהר הקדוש, גם באשמתות, גם בזוהר החדש בלק סמך זיים, שרפאני השם, שברור עולם מרפא את האדם, אז באה לו הרפואה. נזכה בקרוב לגאולה שלמה ואמיתית במהרה בימינו, אמן ואמן. בכבוד, כבוד ידידנו הגאון רבי יצחק בן פורת, זכו ברוך. רפואת רותי בת עידה מסעודה. בכבוד.